תודה על הערב הזה, את מחיה את השירה. אני אצטרף פה לחבריי שאמרו, אני אוהבת את הדרך שבה את משמשת עבורנו, עבור משוררים באנתולוגיה ביום ההשראה כבר שנה שישית כשומרת הסף, כמי שמוודא שגם בעידן הזה של הרשת, של האינטרנט, שמקלדת נמצאת ליד כל אחד, איך כן לבסט, לסנן, להבדיל, לתת קונטקסט. תודה על זה. תודה. תודה טלי, ובואי נשמע מהשירים שלך, בבקשה. שיחה עם חטופה. קצת אחרי הזריחה מתחילה זעקה. אישה יחפה נחטפה. מה את עוברת? על מה את חולמת? סופרת ימים, דקות, מכות. הייאוש מסוכן כתחנה סופית. הכרחי כתחנה זמנית. ציפורניים מגרדות את מרתפי הנפש. איך אזעק ברחובות, מחפשת כוחות ללחוש בין ההריסות, בין הקירות. תודה. תודה רבה, אני רוצה... כן, מגיע לה. רונן, אפשר טיפה אור שאני אראה את הקהל? אני חושבת כמו שחקנית בתיאטרון. יופי, אני רואה אתכם, נהדר. יופי, רואה אותם גם? נהדר. אני חייבת לספר לכם, ב7 באוקטובר, ב8 באוקטובר, טלי מתקשרת אליי, היא אומרת לי, ציפי, לא, זה היה ב8-9, הולכים לנחם שכולות. הדבר הראשון שטלי עשתה, ארגנה אותנו, נשים, גברים, ללכת למשפחות. הכל היה כל כך טרי, היינו מבולבלים. וזה הדבר הראשון שטלי עשתה, ובהמשך כמובן היא עשתה דברים מדהימים, ועדיין עושה בתחום הזה, גם בכיכר החטופים, גם עכשיו היא חזרה מפריז, ושם מונצח חלל צה"ל. אולי תספרי משהו על זה, תספרי את זה טוב יותר. בצערי 7 באוקטובר, ממש בצהריים, שבן זוגי שבעלי התחיל לקבל את כל התמונות מהחזית, והבנו את גודל האסון. אני בצבא שירתתי כקצינת ת"ש, קצינת ת"ש חילית של חיל רפואה ונפגעים, והבנו מיד שהצבא לא יוכל לאסון הזה. התחלנו לקבל כל כך הרבה תמונות, והקמנו את חמ"ל 7 שביקר מעל 800 משפחות שכולות. הקמתי את זה יחד עם שותפתי דוקטור עליזה לביא. הגיעו מתנדבים ממש כבר באותו יום ראשון, 7-8 בבוקר, זה התחיל לעלות בוויינט, במאקו, במגוון אתרים, ועם ישראל היפה, זה שפחות מתווכח ולא מפריד בתפילות, באמת ראינו את העם מתאחד כולו, והגיעו כל כך הרבה מתנדבים מכל קצוות העם להגיע ולהיכנס למשפחות שכולות. יחד ניסחנו את איך נכנסים למשפחה שכולה שלא מכירים, מה אומרים, איך מתנהגים, וזה באמת הייתה מצווה גדולה. כשהמצב מתאפס אז גם ידענו לשחרר ולתת את זה לארגונים כמו בית יד לבנים, כמו ארגון אלה, כמו הותיר אחריו חברה, לתת את המידע למטפלים מקצועיים ולאנשים שיודעים איך להתנהל ביום השמיני. אבל בימים האלה חזרת מפריז, וגם עשית שם משהו מאוד חשוב לשמוע את הדברים האלה, דווקא היום, כשמדברים על אהבה נהדרת, ולדבר על האמא הנפלאה הזאת, האמא השכולה, האמא האוהבת הזאת, מה שהיא עשתה עכשיו. באמת מדהים. אולימפיאדת פריז הזדמן לי בשיתוף עם הקהילה היהודית בפריז לעשות מיצג של ישראל. המיצג היה אמור להיות על שער הניצחון, אבל איומים והיה המון עניינים עם המשטרה, ובסוף עשינו את זה בכיכר הבסטיליה, עם כמו בסרטים סוסים שהגנו עלינו, ומלא שוטרים וסמויים, ובאמת היה יותר מהקהילה, היו אנשי הבטחה, וממש עצוב במצב הזה שלנו הישראלים היום בחו"ל. המיצג היה לזכרו של ליאם שרם, אמו סימונה, יזמה את המיצג. ליאם שילב בחייו בין אומנות, ספורט וקהילה. הוא הקים, אני אשלח אחר כך בקבוצה, תוכלו לראות,
מגרשי ספורט שנמצאים, מגרשי כדורסל שנמצאים פה בפארק הירקון, בנווה צדק, מגרשים שנראים כמו קנבס ענק, משהו משגע. פשוט אומן מצייר על קנבס ענק, וזה מגרש הכדורסל. אני אשתף בקבוצה, תוכלו לראות, זה נקרא ספלש פרוג'קט. הוא נרצח, כן, הוא נרצח, והמון חיים איבדנו ב7 באוקטובר, כל כך הרבה סיפורים. תודה רבה, טלי, תודה ששיתפת אותנו. תודה.